תחשבו, נגיד עכשיו פתאום מקבל הודעה, שלום, קוראים לך אריה מאיר, כן, מודה באשמה. אתה יודע, אתה במקרה יושב פה, כן, אנחנו מסתכלים עליך מלמעלה, ותשמע, הגיע המשיח, תגיד לכולם לנסוע לירושלים. וואי, מארגן הסעות, זוהר, מארגן אוטובוס, נסעים כולם, לא מבינים בכלל. אתם לא מבינים, יש גם מה ירושלים, נגמר הכל, זהו, גמרנו, מה אתה דואג, מה יהיה פרנסה, שידוך, הכל יהיה טוב. עולם חדש, מוריי ורבותיי. ובו אנחנו מלכים, לא פשוט, כן. לא יכולים לתאר לכם בדיוק מה קורה וכל זה, זה לא פשוט בכלל. הנה, מה זה פתאום? תחשבו אחד עכשיו יושב באיזה מועדון, העין הירוקה. אתה רואה, פתאום הוא מקבל טלפון, חושב שזה פלשבק, מאיזה משהו לקח פעם. תבוא לירושלים, מה זה? יבוא לירושלים, הוא בא בסודול. הולך ככה, שם מרחם, עדיף פה להיות במדבר עוד כמה, אולי פחותי, איזה זכות זאת. אז יעקב ביקש להגיד את הקץ. להגיד בדיוק באיזה תאריך, זהו, סופית. לא שאנחנו רק נגיד, כנראה אי רצון זה מחר, אי רצון, לדעת באמת, במפורש, סופית. לא צריך לעשות סרט 2012, 2014, 2200 של אמת. מוריי ורבותיי, ברגע שהוא בא להגיד, נסתלקה ממנו רוח הקודש. דורון אמר, יעקב בני היקר, אתה לא תגיד מתי הסוף. תשאיר לעם ישראל את הבחירה החופשית עד הרגע האחרון לדעת אם הם באמת רוצים אותי. אני רוצה אהבה אמיתית, כמו שאישה מחפשת בעל שיאהב אותה באמת. גבר רוצה להתחתן עם מישהי שתאהב אותו באמת, לא מי שתגיד אני אוהבת אותך ובכלל לא אוהבת אותו. הוא רוצה את הכסף שלו, את האוטו שלו, לא. אלא באמת, ככה כמו שאומר, אני רוצה אמת, אז אתה לא תסתיר, הם לא יודעים מתי. אני רוצה אותם, באים אליי בלי קשר, באים אליי. גיל הסתיר ממנו את הקץ. אבל לפני שהוא הסתיר ממנו את הקץ, הוא אמר מילה אחת, אומר הזוהר הקדוש. מילה אחת שלמעשה זה חלק מהסוף, כאילו מה הכוונה מהדברים שיובילו לסוף. מה הוא אמר להם? האספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. האספו כולכם ואני אספר לכם מה יקרה אתכם באחרית הימים. בא הזוהר הקדוש, מוריי ורבותיי, על פי הסוד, אומרים יעקב אבינו אמר לעם ישראל, האספו, אתם רוצים לדעת מה יקרה אתכם באחרית הימים? אני אספר לכם, קודם כל, אם תאספו, אם תהיו מאוחדים, אם תבואו אל בית השם ביחד, יהיה אחדות, יהיה אהבה ביניכם, יהיה אכפתיות ביניכם, ביחד באים, זה כבר, אני אספר לכם בדיוק מה יקרה אתכם באחרית הימים, אתם בקיצור תנצחו בגדול כנראה. כי הכוח של עם ישראל כשהוא מתאחד זה הכוח האמיתי. ותמיד אני אומר לכם, מזכיר לכם עוד מההתחלה, מלווה מרכז ראשונים שאמרתי. שהיה תמיד אמרתי לכם, תזכרו תמיד, בתקופת אחאב, היה תקופה בעם ישראל, בהם עם ישראל לצערנו הרב היה רחוק מהשם, ועשה שטויות, וצייר את השם. היו יוצאים למלחמות, לא היו הרוגים. היו חוזרים, מנצחים וגם בלי הרוגים, זה פלא, איך יכול להיות? למה? והיה תקופה בעם ישראל שהיו הרבה יותר עובדים את השם, הרבה יותר, ולא ככה. למה דווקא באותה תקופה היה ככה? למה? הם היו מאוחדים. הם היו מאוחדים. אתם יודעים מה זה? היו מאוחדים, מה זה אכפתיות בין... זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, קודם כל, תהיו מאוחדים, תהיו מאוחדות. וזה יש פה אווירה כזאת, מוריי ורבותיי, לשמור על האווירה הזאת. אני מבקש מכם בבקשה, אם נשמור פה על אחדות, על אכפתיות אחד מהשני, לבוא, גם אם יש לי איזו הופעה, יש מישהו איזו מסיבה, תבוא לפניכם, ל10 דקות. אני לא שוכח את אותו בחור צעיר לימים, שהשם הצליח אותו בצבא, עכשיו בצבא, שהיה הלך לאילת, לפני שהלך לאילת, וכשהוא חזר מאילת, הוא בא ישר לפה. איך הוא שימח אותי? זה שמחה. למה? כי זה שמחה, זה בטוח שימח את השם. ואדם, כי הוא זכר את השם, גם שהוא באילת, עניינים, כל זה, זכר את הקדוש ברוך הוא, בא לפה. יש פה אחד שלפני שהוא הולך לעבודה, הוא כל פעם בא לפה, ובאמת צריך אחרי זה ללכת לעבודה. איזה אהבה זה לשם, איך הקדוש ברוך הוא שמח בזה באמת. את רותם שלנו פה, שכולם מכירים, שבא מנגן פה, הוא צריך ללכת ב11:30 לפעמים לעבודה שלו. מי עושה דבר כזה? הוא עושה הכל מהלב שלו ככה. לא פה עכשיו, זה לא להקה, לא כלום, הוא כל לכבוד השם. יושב פה על זה. איזה שמחה זאת. איזה שמחה זאת לשם יתברך. זה האמת. זה המשפחה, זה הקשה שיש. ואני רוצה שישאר בעזרת השם.